יושב ראש הסוכנות זאב בלקי. בוקר מצוין. עכשיו, החלטת להתמודד בקדימה. בעצם למה? אני חושב שהמקום היחידי שבו מתקבלות ההחלטות במדינת ישראל זה בכנסת ובממשלה, ולאחר 20 שנה של פעילות ציבורית אני הגעתי למסקנה שזה המקום שאני צריך להיות בו, ותנועת קדימה זאת התנועה שלי, זאת תנועה של מרכז, תנועה של אמצע, אין אצלנו אנשים קיצוניים כמו במפלגות אחרות, ולכן אני החלטתי להתמודד בפריימריז על זכותי להימנות על ההנהגה של קדימה. עכשיו, למרות כל הסקרים, ואתם רואים שאתם עובדים רק, אתה עוד יש לך תיאבון להתמודד? תראה, סקר אמרו עליו, זה כמו בוסם, אפשר להריח אבל אסור לשתות. אז לכן אנחנו לא משתקרים מסקרים גבוהים, לא עצובים מסקרים נמוכים. יש פה מדינה לנהל, ויש פה משימות קשות מאוד, גם בתחום המדיני, גם בתחום הכלכלי, סגירת הפערים החברתיים. אני מכיר את ההנהגה של קדימה, אני מאמין שנוכל יחד לתרום תרומה מכרעת למדינת ישראל. שם אני נמצא. עכשיו, כיושב ראש הסוכנות, היום הסוכנות היהודית לא נשאר לה תפקיד במדינת ישראל? נשאר לה הרבה. אני חושב שאחת ההיכרויות שלי עם הדרוזים זה באמת מתפקידי כיושב ראש הסוכנות. לא הייתה אבן שלא הפכנו פה, לא היה מקום שלא נמצאנו. והסוכנות היהודית פעילה מאוד בגליל, בנגב ובעוטף עזה. סכומים של מאות מיליוני שקלים מושקעים פה מדי שנה, ולסוכנות יש עוד עדיין תפקיד רציני מאוד בבניינה של מדינת ישראל. עכשיו, רגע, להתמודד, מה הסיכויים שלך בעצם להיבחר? אני מקווה שטובים, יש לי חברים טובים, מוטי אלפריח, אנשים נוספים, שכל אחד מהם, אתה יודע, יעזור, אז נתקדם. אז אתה מתחרה פה עם עריות, אנשים מנוסים, אתה לא אתה כאילו מתמודד על משבצת ושם אתה תיבחר. לא, אנחנו מתמודדים כולנו על מקום שיביא אותנו לכנסת, למקום קבלת ההחלטות. יש פה אנשים מצוינים, אני רוצה להגיד לך, יש פה פרגון בין המתמודדים. אני מקבל הרבה מאוד טלפונים של תמיכה מהשרים, מחברי כנסת, ממתמודדים חדשים. אני חושב שרוב האנשים מאוד מאוד מרוצים מזה שאני החלטתי להתמודד, ואני מרגיש טוב. היום מדברים על חינוך, שבבחינות המצב הישראלי הפשוט נכשל, וזה השרה שלך בעצם, אתה הולך להיות באותו היא השרה של מדינת ישראל. אין ספק שהנתונים מאוד מדהיגים, ואחת המהפכות שצריך לעשות פה זה מהפכת החינוך. זה הכל נובע מכך שאין פה כבוד למנהלים, אין פה כבוד למורים, אנשים טובים, קשה מאוד למשוך אותם למקצוע הוראה, צריך לעשות פה מהפך. העם היהודי תמיד שם את החינוך בראש סדר עדיפויות, אני לא יודע מה קרה בשנים האחרונות, אבל אנחנו נעשה את זה. עכשיו, יוסף אמר לי שזה 7,000 מתפקדים לא יהודים, שזה דרוזים, איך קוראים לו, תיקן אותנו, 1,500 ומשהו פה בדליה הוצליה. להם, מה יש לך להגיד? יש לי להגיד להם שהם מכירים אותי כבר שנים, ואני הייתי איתם לפני, אני נמצא איתם עכשיו, ואני אהיה איתם אחרי. בכל תפקיד שאני לא אהיה, אני אעשה כמיטב יכולתי כדי לסגור את הפערים בחברה הישראלית. יש הרבה מאוד מה לעשות. יש לנו את היכולות לעשות את זה, וברגע שתינתן לי ההזדמנות, אנחנו נעשה את זה, ובגדול. עכשיו, אתה עושה דילים? אני לא כל כך מכיר את המילה דילים, אבל אני מתרוצץ, אני עובד, יש לי חברים, אנשים תומכים בי. אני מקווה שהבחירות תעבורנה בצורה טובה. אוקיי, שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה. תודה.